נתקדש שמר הבא. בבית הקברות הצבאי בהר הרצל הובאו היום למנוחות האחים יגל והלל יניב, שנרצחו בפיגוע הרצחני בחווארה כאשר נהגו יחדיו ברכבם. במהלך הלוויה הצטרף הקהל האבה לפרק תהילים ושר ביחד ברגע מחבר ומאחד. מחיר ששילמנו, מחיר כבד מנסו, כבד, כבד. אנחנו רוצים ביטחון, אנחנו רכזי נוער, הנוער הם הילדים שלנו, הם נוסעים פה בטרמפים, בלילות. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו אובדן כזה, אנחנו רוצים פה ביטחון. אני ממש מבקש ומתחנן בכל לשון של בקשה, שזה יהיה האירוע האחרון, האחרון. האחים הקטנים, רחל וצור, עוד לא הצליחו להבין שנשארו לבדם. תמיד הם היו מנצחים אותי, אבל אף פעם לא ויתרתי להם. ועכשיו אתם למעלה בגן עדן, רבים וצוחקים עליי, מרחלים עליי, ועכשיו אני לא יכול לצעוק עליכם. הנערים שנרצחו היו מובילים בקהילה והשפיעו טוב על כל סביבתם. לאורך כל שירותך, הן כלוחם והן כסגן מפקד דבורה, היית מקצוען, חתרת למגע, דאגת ללוחמיך, הבאת עבורם דוגמה אישית, וכל הפלגה הכירה אותך בשל דמותך הערכית. עם ישראל עומד שוב דום ומתובב בנינו שנרצחו על יישוב הארץ בידי בני עוולה בדרכם ללימוד התורה. הרוח שהשאירו אחריהם והמשפחה הכואבת ימשיכו בדרכם להוסיף תורה ואהבת ארץ ישראל.